שלום לכולם. לייב ראשון, גם בגיל 75 יש פעם ראשונה. למה תמיד יש לידך עציץ בסרטונים האלה? הייתי בחוליית מגדלי הפרחים, גידלנו גלדיולר. היא הוא מלחין האהוב עליך. אני אוהב מאוד לנגן את בטהובן ואת רחמנינוב. מי הדמות האהובה עליך ממשחקי הכס ולמה? האמת, אני נשברתי אחרי עונה אחת, יותר מדי פוליטיקה ואלימות בשבילי. אהוד, אני מגדל זקן בהשראתך, תן לי טיפ טוב. אני לא גדלתי זקן בגלל השראה שירדה עליי מהשמיים. איך זה להיות היפסטר? אשמח לטיפים כלליים ועצות מועילות. זה כיף להיות היפסטר. מתי אתה מוריד את הזבל? כל הזמן, כל השנים. דעתך על יאיר לפיד, מנהיג או מדאיג? תוריד את האור מהאמצע, מנהיג מדאיג.